מה אנחנו צריכים לעשות כדי שהקדוש ברוך הוא יעלים את הדבר הזה מאיתנו? חשבון נפש. אז כמה נקודות הכי יקרים שלי, שכולנו צריכים להתחזק. ואני בטוח שברגע שאנחנו נקבל על עצמנו את הקבלות האלה, הקדוש ברוך הוא יעלים את זה מאיתנו לגמרי. הדבר הראשון, איך אנחנו יודעים מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו? אין לנו נבואה. אומר החפץ חיים, מאז שפסקה נבואה מישראל, יש לנו עכשיו רק דבר אחד שאנחנו יכולים לדעת למה הקדוש ברוך הוא הביא את זה, מידה כנגד מידה. מידה כנגד מידה זה לבדוק מה הקדוש ברוך הוא מעניש אותנו, ומידה כנגד מידה כנראה אנחנו עשינו. יש דבר אחד שהוא מאוד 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 מתחבר אלינו עכשיו, זה מצורה. מה העונש של מצורה? בדד ישב מחוץ למחנה מושבו, תמה תמה יקרא. אז ככה, בזמן התורה, כלומר, בזמן שהיו נביאים בישראל, אדם שהיה מדבר לשון הרע, היה מקבל עונש מיידי, נהיה מצורע. העונש שלו נהיה מצורע, עונש מיידי נהיה מצורע. והבן אדם שנהיה מצורע, מה העונש שלו? הוא תמה. בדד יושב מחוץ למחנה מושבו, ותמה תמה יקרא. הוא יושב מחוץ למחנה שלו, וכל פעם שמישהו מתקרב אליו, הוא אומר לו, תמה אני, אל תתקרב אליו. כלומר, לא רק שהוא תמה מסכן, והוא צריך לפרסם את זה לכולם שלא יתקרבו אליו. וזה ממש, ממש, ממש קורונה. מה עושים עם אדם שחלה בקורונה? בידוד? ואם משהו משקרב אליו, בא לחבק אותו, אומר לו, אל תתקרב. הוא חולה. אחים יקרים ואהובים, בדד, בידוד, בא על עבירה אחת בתורה, על לשון הרע. וזה דבר שכולנו צריכים להתחזק. כל מי שרוצה שהקורונה לא תיפול עליו, יקבל על עצמו ללמוד לפחות הלכה אחת ביום בהלכות לשון הרע. הלכה אחת ביום בהלכות לשון הרע זה אומר, אני לא מדבר יותר רע על אף אחד בעולם. אני שומר על עצמי, לא מדבר רע. ויש פסוק מפורש בתהילים. מי האיש שחפץ חיים, אוהב ימים לראות טוב, נצור לשונך מרע, ושפתיך מדבר מרמה. סור מרע, ועשה טוב. כלומר, מי זה הבן אדם שרוצה חיים? אתה רוצה חיים? אתה רוצה לא מחלות? ההפך ממחלות? אתה רוצה להיות נקי מכל הרעלים האלה? נצור לשונך מרע. ושפתיך מדבר מרמה, סור מרע ועשה טוב. הצטרפו למיזם האדיר וההיסטורי חובק עולם, מוקד הקבלות העולמי. צוות מיוחד ומיומן יסייעו לך לקבל קבלה, וכך תזכו להיכנס לספר הזכויות של עם ישראל שיבורך על ידי גדולי ישראל. קבלה אחת שלך, הצלה גדולה לעולם.